צריך לקחת קצב ותביא ולעטוף את הכל באהבה, זה מה שהוא אמר לכם ילדים. אבל רגע, רגע, איפה אני אמצא פה קצב? יש לכם איזה רעיון איפה רוצים קצב כזה? יש לכם קצב? מה? אין קצב בכלל? איפה שם? שם אני אמצא קצב? מה? פיל? איזה פיל? הוא אומר שיש פה פיל, שם יש פיל, נראה שיש פה פיל. תראה, אני אראה לך, תראה, יש פה פיל? איפה? בצד השני? איפה? פה יש פיל? על מה אתם מדברים? מה? מאחורה יש פילים? אתם בטוחים? אין מה לב, טוב אני אבדוק רגע. ארץ רחוקה